ערב טוב, שלומכם. היא בחורה בת 20, השתחררה משירות צבאי. הוא בחור בן 24, והם נפגשים במקום עבודה. הם ממלצרים, מכירים, סיפור אהבה וחברות נפלאה. והיא גרה בבית ההורים, והוא מגיע אליה פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. הוא נשאר לישון 4 פעמים בשבוע, והוא מתלווה אליהם למסעדות, כשהם יוצאים לארוחות משפחתיות, הוא נקשר למשפחה, הוא רואה איתם טלוויזיה, והם יוצאים לאירועים משפחתיים, וכשהם טסים לחול הוא מצטרף אליהם, כי המשפחה מאוד מאוד אוהבת אותו. עוד בן נוסף למשפחה. ואז בוקר אחד, הם נפרדים. הם נפרדים. היחסים עולים על סרטון. והאמת שההורים לוקחים את זה לפעמים אפילו טיפה טיפה יותר קשה מהם, כי הם נקשרו אליו. והוא בן בית. ואנחנו בעצם שואלים את עצמנו שאלה קטנה. האם הבחור שנכנס לחדרי ליבם של כל בני המשפחה, יזכה גם לקבל חדר או שניים מדירת המגורים למשל? בטח. דירת מגורים. דירת המגורים שבאו לן 4 פעמים בשבוע. האם למערכת יחסים מהסוג שאני תיארתי, בחורה בת 20, בחור בן 24, חברים, אהבה גדולה. האמת שעל ניסויים משווים אותם לקפה. בהתחלה נס, אחרי זה הפוך, בסוף בוץ. זה מתאים גם פה. זה מתאים גם פה. זה מתאים. שחור, בוץ, זה מתאים גם פה. ועולה השאלה, האם מערכת יחסים מהסוג הזאת יכולה, עשויה, בעצם לייצר זכויות וחובות מהבחינה המשפטית? לא מהבחינה הרגשית של סיפור אהבה גדול ופרידה, אלא ברמה המשפטית. אז לפני שאנחנו נשיב על השאלה המרתקת והמעניינת הזאת, קודם כל אנחנו צריכים להבין מה זאת אומרת זכויות וחובות ברמה המשפטית. קודם כל כדי להילחץ מספיק, זאת המטרה. המטרה שלי להלחיץ אתכם, קודם כל. מה זאת אומרת חובות ברמה המשפטית? חיוב במזונות בין בני הזוג? חיוב במזונות. לא אמרתי מזונות אישה, מזונות בין בני הזוג. יכול להיות שהיא תצטרך לשלם לא מזונות. חלוקת רכוש. חלוקת רכוש. ואם הרכוש לא שלה, בדוגמה שלנו, אז יש את הרכוש של מי? של ההורים. תביעת נזיקין. שינוי שמות משפחה, כי שם המשפחה שלו יותר חמוד. יותר קליט, יותר נחמד משם המשפחה שלה. האם מערכת יחסים מהסוג הזה מייצרת חובות מהבחינה המשפטית? חברים, מערכת המשפט בישראל, מערכת המשפט בישראל מהר מאוד מתייחסת לבני הזוג בסיפור שלנו, בסיפורים דומים, כבני זוג נשואים. נשואים בעל כורחם. הגדרה מצוינת. נשואים בעל כורחם. שתי שאלות. שאלה ראשונה. למה בעל כורחם? למה בעל כורחם? הם הרי בחרו להיות ביחד. הם הכירו במקום העבודה. אל תשכחו, זה התחיל באהבה גדולה. מאוד. אבל בני הזוג שלנו בחרו שלא להתחתן. לא בנישואים כדת משה וישראל, לא בנישואים אזרחיים, הם לא ערכו שום טקס ולא נרשמו בשום מקום, הם חברים. בעל כורחם. שאלה נוספת, מדיגה לא פחות. מה זאת אומרת מהר מאוד? מה זה מהר מאוד? כמה זמן הם צריכים להיות במערכת יחסים על מנת שיחשבו נישואים בעל כורחם מבלי שהם יתחתנו? יש לנו פסקי דין שמכירים במערכת יחסים כזאת של ידועים בציבור גם כעבור 3 חודשים. 3. נעמוד אקדומיה. חברים, עכשיו כשאנחנו מבינים שגם כעבור 3 חודשים במערכת זוגית, שאגב אני תיארתי פה מערכת בין בחורה שהיא בת 20 לבין בחור בן 24,
בינו לבינה, מערכת יחסים מהסוג הזה, יכולה להיות גם בינה לבינה, בינו לבינו, אותו דבר. ולכן אנחנו שואלים בלחץ, רגע, מה צריך לקרות? מה צריך לקרות בשביל שמערכת היחסים תעבור מחברות לידועים בציבור? כי השם מרשים יותר ידועים בציבור. זה לא סתם חברים, זה ידועים בציבור. מה צריך לקרות? האם מספיק 3 חודשים? זהו? ואז אנחנו נרגעים. חיי משפחה ומשק בית משותף. חברים יקרים, חיי משפחה ומשק בית משותף, בין בני זוג יש מערכות יחסים מגוונות ורבות. חברות, ידידות, פילגשות, זנות. מה שמבחין את הידועים בציבור מכל מה שאני ציינתי, זה חיי משפחה ומשק בית משותף. ואתם שואלים אותי, אני שואלת ועונה, אתם שואלים אותי, רגע, מה זה חיי משפחה? ואני משיבה. חיי משפחה, בני הזוג מקיימים יחסי אישות כשל זוג נשוי. כשל פנימי בהגדרה. מקיימים יחסי אישות כשל זוג נשוי. רק 4 ימים. אני ציינתי כשל פנימי, לא סתם. בהגדרה. האם בני הזוג שלנו צריכים לגור ביחד? הם צריכים לגור ביחד, ואז הם יחשבו ידועים בציבור. אז רגע, נפנה היום את החבר, את החברה מהבית, ואנחנו רגועים. חברים, הפסיקה הקובעת, לא. מגורים משותפים הם לא תנאי הכרחי. חיוני, יכול לעזור, אבל לא נדרש שהם יגורו ביחד. אז אנחנו חיים משפחה, אז מה זה חיים משפחה? יחסי אישות? הם לא חייבים לגור ביחד, אז מה כן? הם מבלים ביחד, הם מגיעים לאירועים משפחתיים ביחד, הם טסים לחול ביחד. חברים, טיפ, שימרו קבלות, תיקו אותם. חיי משפחה. אוקיי, יש לנו עוד תנאי בהגדרה, משק בית משותף, אולי עכשיו אנחנו נוכל להירגע, משק בית משותף, אבל אמרנו שהם לא חייבים לגור ביחד. אז מה זה משק בית משותף? משק בית משותף רעיוני. רעיוני. דמיוני. דמיינו. תרומה הדדית. עכשיו, התרומה לא חייבת להיות סימטרית ברמה הזאת של אני קניתי גבינה לבנה, הוא קנה קוטג'. הדדיות. תרומה הדדית. כל אחד תורם להצלחת הקשר. אחד עובד, השני מבזבז. אחד מבשל, השני אוכל. תרומה הדדית. מסכמת זאת הפסיקה, אין מדובר ביחסי פילגשות ולא ביחסי נוחות וכדאיות. ומה שאני מנסה לומר לכם, זה שאין כלום. אין תנאים. אין תנאים. יש סיפור. חיי משפחה ומשק בית משותף. אין תנאים באמת. ומהר מאוד, בני הזוג שלנו בסיפור מוצאים את עצמם נשואים בעל פילגשות. כורחם. אני אוסיף עוד נקודה אחת קטנטנה. משום שהתנאים כל כך פרוצים במשפט הישראלי, זה יוצר פתח, פרצה, לעלות לעתים טענות בדבר מערכת יחסים של ידועים בציבור, גם במקרים מגוחכים. מגוחכים. למשל, פסק דין, תיק בבית משפט לענייני משפחה, יחסים בין סרסור לפרוצה. מגיע הסרסור לבית משפט לענייני משפחה וטוען, חברים, אנחנו מנהלים מערכת יחסים של ידועים בציבור. אפרופו דיני עבודה, שני תחומים ביחד, המעסיק והידוע בציבור, באותה דמות. ולמה הוא טוען שהם ידועים בציבור לדעתכם? מדוע ידועים בציבור? משום שלאותה פרוצה יש דירת מגורים שרשומה על שמה. והוא מבקש לקבל זכויות בדירת המגורים שרשומה על שמה. אם אני לוקחת את התנאי הפשוט של חיי משפחה ומשק בית משותף, האם היחסים מהסוג שתיארתי לכם
יכולים לעמוד בהגדרה של ידועים בציבור? התשובה היא, בוודאי, שכן. אני אוסיף עוד הערה קטנה. מצב בעייתי אף יותר, בני זוג שנמצאים בשלב מבוגר יותר, מאוחר יותר בחייהם, והם בוחרים מתוך בחירה שלא להתחתן. למשל, יצאו ממערכת אחת, חוו נישואין, חוו גירושין, הם לא רוצים להתחתן. לא כי הם לא יכולים, הם יכולים. הם לא פסולי חיתון, הם יכולים, הם לא רוצים. ובני הזוג חותמים על הסכם בשלב שהם עוברים לגור ביחד. הם חותמים על הסכם המון, ובהסכם הסעיף שקובע, אנחנו מסכימים על כך שאנחנו לא ידועים בציבור. למרות שאנחנו עוברים לגור ביחד. והאיש בסיפור שלנו לא זוכה להגיע לדירת המגורים החדשה, המיועדת, חולה, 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 אלמנה. ומגיעה הגברת עם ההסכם שכתוב בו שהם הסכימו שהם לא ידועים בציבור, והיא אומרת, אנחנו כן היינו ידועים בציבור. למה? כי אני רוצה מזונות מהעיזבון. ובית משפט בישראל, חברים, מכיר בהם כידועים בציבור, למרות, על אף קיומו של סעיף ברור, ששניהם חתמו עליו, מתוך רצון והבנה ברורה, אנחנו לא ידועים בציבור. תודה רבה לכם.